הרבה יותר יפה, מורבע, עם אגן מאוד מאוד אצילי, צעיר, חתיכי, סקסי, לא משהו יותר מדי שיבגר. אז שמי אבי ניר, ואני מראשון לציון, מעצב שיער ומסרי קלות, מזה 25 שנה. אפרת, את יכולה להביא לי בבקשה את הסיכות השחורות? תודה. אבי, אתה חושב שזהו סוף עידן הריאליטי? אני חושב שזה רק ילך ויגדל. הריאליטי. כן, כל הנושא של ריאליטי. כן, עובדה שהציבור אוהב. ככל שהרייטינג עולה ויש רייטינג חזק בנושא הזה, לא נראה לי שזה יפחת. אהלן, אני ארז טל. החל מ-1979 אני ארז טל, אני בן 36. אני שותף בחברה שלנו פה, חברה טיפית. אנחנו עושים אפליקציה ליצירת סרטוני וידאו מגניבים. אתה רואה הרבה טלוויזיה כמובן? לא. מה לא? אני לא רואה טלוויזיה בכלל. חתמו לי היום שניים. כן. אני בדיוק מצטלמת, אז אני אחזור אלייך. ביי. בואי, תציג את עצמך, מי את, איפה את? אוקיי, אז אני אילנה דיין, ואני מאלפי מנשה. אני בת 34, ויש לי שני ילדים, בן ובת. קוראים? אורי ואלין, א' א'. א', ב'. כן. איזו תוכנית טלוויזיה את הכי אוהבת, אילנה? הכל. הכל, מה אני הכי אוהבת? האח הגדול. האח הגדול מתאים? מאוד, כן, כן. לא? כן, כן, האח הגדול. חבל. מלא אנשים נכנסים, נסגרים, זה, מדברים. יהיה מעניין. אבל את יודעת, כאילו, זה די סקופ, כאילו, של אילנה דיין. אוהבת את האח הגדול, שאילנה דיין אוהבת את אסי עזר. באמת? כן. את אוהבת את אסי עזר? מתה עליו. בוא תגיד בבקשה את השם שלך, ובן כמה אתה, ואיפה אתה עובד, בבקשה. אוקיי, אני שם שלי, רם טולן, אני עובד בעבודה מסעדה במטבח. ואתה רואה טלוויזיה? אני רואה, כן. איזה תוכניות אתה אוהב? חדשות, סרטים. בערוץ 2 אתה רואה? בערוץ 2, כן. מה אתה הכי אוהב בערוץ 2? כל מיני חדשות של הערוץ 2 וסרטים גם. אני אוהב הכי כל חדש, כאילו, בחדשות, ואחרי זה, אם מתי שיש לי זמן, סרטים גם. אנחנו, אם אתה יכול בבקשה להגיד, מי אתה, השם שלך, מאיפה וכו' וכו'. אוקיי, אז אני מתל אביב, וקוראים לי ערן זרחוביץ'. אוקיי. אומרים לי, התקשרתי להזמין פיצה. Okay. והוא אומר לי, השליח, איך קוראים לך? אני אומר לו, ערן זרחוביץ'. אז הוא אומר לי, ערן זרחוביץ', הם מסודרים, הוא מזמין פיצה, אתה צריך לבנות את הפיצריה. מצחיק. ואני אומר לו, לא, אני לא ערן זרחוביץ' הזה. שהוא בטח מיליונר, אני מתאר לעצמי שם. באיזה ערוץ אתם? ערוץ 2. וואלה, אתה מכיר את דני, הצלם? הוא היה בחדשות. ערוץ 2 זה שמון אנשים. סבבה. Okay. עכשיו עונה חדשה של ארץ נדרת. כן, אני לא יודע, אין לי טלוויזיה. אבל עולה תכף עונה חדשה של ארץ נדרת, ובאים אנשים, כאילו, כל פעם שעולה עונה, ואומרים לך, ערן, כאילו, משהו עם השם. אומרים, היה לי שנה שעברה, אומרים לי, בוא תעשה שטייניץ. מצחיק. ואני אומר לו, מולי, איך אני אעשה שטייניץ? אני לא ערן זרחוביץ' שהוא חקיין, אני לא חקיין. אני עובד ברדיו. אני עובד ברדיו, זה... קלוט הקטע. זה... חבר שלי. איך קוראים לו? איך קוראים לו? דורון? שרון טייכר. שרון טייכר! אין לך מוזג איזה צרות זה עושה לי. הוא עובד איתי? זה אחר הזה. קוראים לו שרון טייכר ואני ערן זרחוביץ'. יש פה משהו מוזר, כי גם אתם עובדים... ברדיו. ברדיו. אז אתה מבין את הטירוף? אני פה ברדיו, אנחנו אחראים על הקונסולה הזאת, שנינו. אנחנו אחראים פה על הקונסולה הזאת. ווליום. מה זה עושה? סליחה. אנחנו מכניסים את החדשות. כל שעה עגולה. אז אני פה 59 דקות, ודקה לפני אני מקשיב ומרים את החדשות. אחרת לא יהיה חדשות. ואני בקאפ שלו, אם קורה לו משהו, אתה יודע, אני איך הוא חוטף דום לב. חייב להיכנס חדשות, אז אני איתו פה על הקונסולה, בקאפ. פעם,
בגלל שיש לי חברים, אומרים לי, תעשה... סתם שגים אותי, מתקשים אלה, זרחוביץ', תעשה חיקוי של רזי ברקאי. עכשיו, אני לא שומע רדיו, אין לי רדיו. אוקיי. אין לי רדיו ולא טלוויזיה ולא אינטרנט, אין לי. ואז אני אומר, הבוקר במה בוער? אבי, איזה סדרות הולכות לעלות העונה? אז הולכת לעלות סדרה מאוד מאוד מעניינת, שנקראת שתולים. כפולים, סליחה. התוכנית בעצם מספרת על איך שהורידו את מבחוך. כל ההשתלשלות של כל אנשי מוסד, עד באמת לרגע האמת שהורידו אותו. אני מאוד ממליץ, אבי ניר ממליץ. אבי, יש עוד סדרה שהולכת לעלות? נפלות על הרגליים. מה זה, על חתולות? עם שני כהן ומילי אביטל. כן. גידות ותככים. כאשר אישה סוחרת חוקר פרטי, שיעקב אחרי בעלה. We came to look for my husband! ומגלה שהוא בוגד בה. אנחנו מניקה? ואז היא והמזכירה. מזכירה? אני לא מקבלת הוראות מאף אחד, חוץ מאבי. אבי ניר ממליץ. אתה יכול לספר לנו, ארז, על העונה החדשה של האח הגדול? לא, כי אמרו לי לא לספר. תקשיב, אתה לא סתם אומרים שאתה גאון, אתה גאון. רוויזיה מן הסתם, מעט, אבל כן. רן, יש איזושהי תוכנית ריאליטי חדשה? כן, יש, אמזונס. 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 יש מלא חבר'ה הולכים לג'נגל, כאילו... מקום עם המלא דברים. אני הייתי עושה בניאס, שזה כמו אמזונס, אבל בבניאס, גילוי נאות, לדוד שלי יש שם עסק של אבובים. התוכנית הבאה שלי? כן, התוכנית הבאה שלך. שוב, זה לא לחשיפה, אני מקווה שאתם לא משדרים את זה בחוץ בינתיים, אבל אנחנו עושים את התוכנית עם המעליות. אז אנחנו קוראים לכל מיני שחקנים וליצנים שיבואו לענות על שאלות מפגרות. ואחד מהם ינצח, יעלה ממש למעלה גבוה, לקומה השישית. אז זה שעשון או תוכנית בידור? לא, זה בידור כזה, לפריים טיים. אוקיי, ואתה יודע מה זה פריים טיים? לא. בית ספר למוזיקה. עונה חדשה. עם שרית חדד. אז תהי קצת יותר משוחררת, כאילו, פחות מידיים סגורות. כן, בדיוק, יאללה, עכשיו פה ממד. אני כזה יותר משוחררת. גנבנו אותה מ-The Voice. עכשיו היא תהיה איתנו פה לעונה. זו הולכת להיות עונה יפה. אפשר לעוף איתה. כן. אבי ניר, ממליץ. אילנה, מה הולך להיות בעונה הקרובה של עובדה, אם את יכולה לגלות לנו, אם את יודעת בכלל? אז ככה. הולך להיות עונה... מאוד מעניינת. אנחנו בעצם שולחים את איתי אנגל לאזור מאוד מאוד מסוכן, אם לא המסוכן ביותר בעולם היום. בטוח שהוא לא יחזור הפעם, זו הולכת להיות העונה האחרונה של איתי אנגל בכל אופן. אני גם התערבתי עם אילנה דיין על 200 שקלים, שהוא לא חוזר יותר משם. הולך להיות רומן עם רוני קובה ונסלי ברדה. כן, כן. אבל זה תוכנית תחקירים. פתיחות המדהימה של הבחורה הזאת. נכון, והצילות שבה היא אומרת את דעתה, אבל לא עושה מלחמת עולם. את הולכת על חוף הים, את רואה את אבי ניר, אבי צבי, אבי גואטה, אבי מלר ואבי ארמוז הטובעים. את יכולה להציל רק שניים. את מי את מצילה? אבי גואטה ואבי ניר. למה? שיהיה לי לראות את האח הגדול, ואבי גואטה אולי יחתים אותי על משהו. אילנה, לא סתם אומרים שיש לך שלום בפסיכומטרי. זה כמו פסיכומטרי קצת השאלה, כי אבי צבי יציל את אבי ניר, ואבי ניר יציל את אבי צבי, כי הם חשובים אחד לשני. טוב. אתה מבין? טוב. הייתי... מה? חדשות, חצי דקה חדשות, החוצה, החוצה, חצי דקה לחדשות! 30 שניות! חצי דקה! 30 שניות! חצי דקה לחדשות, שקט! 30 שניות! 9! שקט! חדשות!
נותנים חדשות. אתה מוכן? לא, אל צלם את זה. בלי לצלם את זה. אל צלם, אנחנו עובדים פה עכשיו. 10 שניות לחדשות! חדשות! 10 שניות לחדשות! חדשות, רבותיי. 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5. בהצלחה לכולנו. בהצלחה! 2, חדשות! 1! תחזית, תחזית, תחזית. תחזית. הקלה מחר. הקלה, תחזית, אנד. זה סוף החדשות מכל ישראל. חבר'ה נהדר, יופי. חדשות, נגמר. כל הכבוד, תודה. תודה. כל הכבוד. תודה רבה לכולם, תודה רבה. יאללה, מה רציתם לדעת? אפרת, תגידי לרן שיקפוץ אליי. אוקיי. תודה.